סיסטרס. היום אנחנו נמצא דמויות של ברול סטארס באקינטור. סבבה? נתחיל מהדיפולט, הכי דיפולט בארץ. שלי. אוקיי. מה זה? אוקיי, אם הדמות שלך נקבה. אוקיי. אין לי מושג. אני לא יודע אם הדמות שלי מעל גיל 18. אין לי שמץ. נראה לי... לא יודע, אין מושג. כן, היא מצוירת. לא. הדמות שלך קשורה לסדרת טלוויזיה? לא. הדמות שלך בלונדינית? לא. שאני נלחמת עם רובה? כן. הדמות שלך בהצעה? כן. לא. כן, הדמות שלי עם ברול סטארס? שלי יחתי. יופי. קולט. כאילו גם די דיפולט. הדמות שלי נקבה? לא. יש לי שיער שחור? לא. לרוב כובע. אפילו הם לא סקינים עם כובע. יש לי ירוקה? לא. יש לו של חיה? לא. כן, יש לו שיער. כן, היא נלחמת עם רובה. דומות שיער? כן, היא עם ברול סטארס. טה פה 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 פה. כן, קולט. כן. תודה. באמת תודה. דיינמייק? לא. דיינמייק? שחק. אוקיי, הם נקבה. לא. יש שיער שחור? לא, יש לו שיער לבן. ירוקה? לא. כן, יש לו שיער, כאילו... כן, יש לו שיער. נלחמת עם רובה? לא. ברחוב יש לו רוב כובע? כן. אם יש שפם? כן, בדיינמייק יש שפם. וזקן גם? לא. לא מופיע במשחק מריו. אם היא נלחמת? כן. שיער לבן? כן. אם הדמות שלכם ברול סטארס? אוקיי, הדמות שלכם נקבה? כן. בלונדינית? טייפו בלונדינית? כן, היא די בלונדינית. קשורה לחיות? לא. אני נלחמת עם רובה? לא. לא, אני נלחמת עם מטריה. זמרת? לא. שיער שחור? לא. ברול סטארס? כן. שיער כתום? לא. בעלת שיער סגול? לא. תפסיק את הפרצופים המטרידים האלה. הוא עושה פרצופים ממש מטרידים. כן, הוא קשור למוזיקה? לא. יש שיער? כן. כובע? לא. לא. שיער? לא. לא. כן, יש לו שיער בלונדיני. אין לי מרבה ללבוש שמלות? כן. היום לדמותך יש בית. יש לו חנות עוגיות. לא עוגיות. כן, עוגיות, זה לא ממתק. לא, מנדי זה ממתקים. כן, אין לה בית. יש פפיון נוסרת על הראש. נראה לי. לא. האחרונה. לפני שאני אומר לכם איזה דמות זאת, דמות ממש מיוחדת, אבל לפני שאני אומר לכם איזה דמות זאת, בבקשה תעשו סובסקרייב ולייק, למה זה ממש עוזר לי. ותודה. אז הדמות זאת, הדמות שכולכם חיכיתם לה. אז יאללה, בואו נתחיל לחפש אותו. הדמות שלך היא בת. לא. הוא לבש לרוב כובע? כאילו, נראה לי שכן, נכון? זה נקרא כובע. הדמות שלך יש רגליים? כן. שפם? לא, הוא בן 10. שהוא על צבע ירוק? כן. האם יש אח או אחות? כן, ניתה אחותו. אני חושב. להפריע בלתי נראית? כן. והנה זה ליאון עדיין לא קולה.